שלום, הסרטון הזה עוסק בדרכים שונות לתאר תנועה. הוא קרוי ייצוגי מקום זמן, תכף נבין למה. אנחנו נדבר על איך בעצם אנחנו מתארים תנועה, נעסוק בסרטון הזה בתנועה בקו ישר בלבד, אם כי אפשר להכליל את מה שנלמד גם לשני מימדים או שלושה מימדים, כלומר תנועה על משטח או תנועה במרחב. ואנחנו נלמד שלושה ייצוגים שונים, תרשים עקבות, טבלה וגרף. נתחיל בעצם מלהסתכל על דוגמה לתנועה בקו ישר. יש לנו כאן סרטון של תנועת מכוניות על כביש, אנחנו נעסוק במסעית שכרגע נוסעת משמאל לימין, ואנחנו מיד נדבר עליה. לא הייתי מבקש ממישהו שלא לומד פיזיקה לתאר את התנועה של המסעית על הכביש, הייתי מקבל משהו בסגנון הזה. המסעית נסעה לאורך הכביש משמאל לימין. זה תיאור מילולי, שהוא מספק מידע מסוים. הבעיה איתו, כשאנחנו עוסקים בקינמטיקה או בתיאור מדויק של תנועה שהוא לא מספק לנו מידע מדויק, יהיה לנו קשה מאוד להשוות את האופן שבו המסעית נע לאורך הכביש משמאל לימין לאופן שבו תנוע המסעית הבאה, למרות שיכול להיות שיהיו הבדלים במהירויות, שאחת תיסע ותעצור וכך הלאה. התיאור הזה, התיאור המילולי, פשוט אינו מספיק. על מנת שנוכל ליצור תיאור יותר אינפורמטיבי, יותר מדויק, יותר מלא של התנועה, אנחנו צריכים לעמוד על הבחנה מאוד מאוד חשובה. ההבחנה הזאת נוגעת למהות של תנועה. מהי בעצם תנועה? תנועה היא שינוי במקומו של גוף במשך זמן. כלומר, המיקום של המסעית הזאת ברגעים שונים בזמן משתנה. אם אני אעצור את הסרטון ברגעים שונים בזמן, נגן הסרטונים הזה מאפשר לי לשחק עם הזמן קדימה ואחורה, אני אראה שהמיקום של המכוני, של המסעית משתנה. בכל נקודה בזמן, בכל רגע בזמן, המקום של המסעית שונה. מכאן שתיאור של תנועה, תיאור מדויק של תנועה, הוא תיאור של קשר בין מקום לזמן. אני צריך להגדיר לעצמי היכן נמצאת המסעית בכל רגע בזמן. בשביל זה אנחנו צריכים להגדיר שני צירים. הציר הראשון הוא ציר הזמן. ציר הזמן במקרה שלנו מאוד טריוויאלי, אנחנו נקבע אותו, את תחילת ציר הזמן שלנו בתחילת הסרטון. והציר השני הוא ציר מקום. בואו נצייר ציר מקום. קבענו ציר מקום. ציר מקום הוא מעין סרגל שאנחנו על המציאות שלנו, על הסרטון, על אותה תנועה. סרגל וירטואלי שלא באמת קיים. קבענו את נקודת האפס שלו כאן בקצה השמאלי של הסרטון. לכאורה הסרגל הזה היה צריך להיות מונח ממש ממש על הכביש. בלי להיכנס כרגע לאיך חישבנו את המרחקים האלה, חשוב להבין שהמרחקים האלה לא שרירותיים, כלומר המרחק בין הנקודה הזו לנקודה הזו הוא באמת 50 מטר וכך הלאה. אחרי שהגדרנו ציר מקום וציר זמן, מה שנותר לעשות זה למצוא את הקשר ביניהם. המסעית כרגע נמצאת בזמן 0, הסרטון קפוא ברגע t שווה 0, ועכשיו נסמן את המיקום שלה. סימנתי נקודה אדומה על פני הסרגל במיקום של החלק הקדמי של המסעית, שמציינת שבזמן t שווה 0 המסעית הייתה כאן. נדלג חצי שנייה קדימה לאורך הסרטון ונסרטט נקודה נוספת. הנקודה הזאת החדשה מציינת שכאן הייתה המסעית בזמן חצי שנייה. דילגנו חצי שנייה נוספת קדימה ונוסיף את הנקודה השלישית, וכך ברור איך ניתן להמשיך עד למעשה שהמסעית תסיים את תנועתה ותצא מהתנועה. נעשה את זה בזריזות. קיבלנו למעשה נקודות שמציינות, מסמלות רגעים שונים בזמן על פני ציר המקום. אפשר לדמיין כאילו המסעית טפטפה טיפת צבע אדום כל חצי שנייה שנשארה על הסרגל הדמיוני שלנו. בעצם השאירה עקבות כל חצי שנייה, ולכן הדבר הזה קרוי תרשים עקבות. אפשר להוסיף עכשיו, כדי להבהיר קצת את התמונה, חותמות זמן. כלומר, באיזה זמן טופטפה כל טיפת צבע. קיבלנו כאן למעשה תרשים עקבות, שהוא ייצוג, הייצוג הראשון מבין שלושה ייצוגים שנדבר עליהם לתנועה. היתרון שלו הוא שהוא מאוד אינטואיטיבי, מאוד ברור איך תרגמתי את התנועה לאיזשהו ייצוג מתמטי, ייצוג יותר מופשט. החיסרון שלו שקצת קשה לעבוד איתו, תארו לעצמכם שהמסעית הייתה עוצרת ומתחילה לנוע בכיוון ההפוך, היו לי כאן נקודות אחת על פני השנייה שהיה מאוד מאוד קשה להתייחס אליהם ולהבין איך נראתה התנועה, ולכן אנחנו נעשה את הצעד הבא ונתרגם את תרשים העקבות הזה לטבלה. הוספנו כאן טבלה שיש בה שתי עמודות. עמודה אחת שבה נסמן את הזמן ביחידות של שניות, ועמודה שנייה שבה נסמן את המקום, את x, ביחידות של מטרים. אז נתחיל מהנקודה הראשונה שלנו פה. אז הנקודה הראשונה שלנו
מסמלת שבזמן אפס, בזמן אפס שניות, המסעית הייתה במקום 25 מטר. הנקודה השנייה שלנו כאן מסמלת שבזמן חצי שנייה, המסעית הייתה במקום 34 מטר. וברור איך אני יכול לסמן כך עבור כל אחת מהנקודות למלא בעצם את הנתונים בטבלה. אז בואו נראה איך זה נראה. אז כפי שאמרנו, קיבלנו כאן טבלה מלאה, בכל נקודה בזמן, אנחנו בכל רגע בזמן אנחנו יודעים היכן הייתה המסעית על הסרגל שלנו, על ציר המקום. חשוב לציין שהטבלה הזאת מכילה בדיוק את אותם נתונים שמכיל תרשים העקבות. ההבדל היחיד הוא בייצוג, באופן שבו הם מוצגים. יש יתרונות לתרשים ויתרונות לטבלה. בטבלה קל יותר לראות את המספרים שלא היו רשומים לנו כאן, מספרי המיקום שלא היו רשומים לנו כאן בתרשים העקבות. מצד שני, פחות אינטואיטיבי, פחות אינטואיטיבית להבנה, ומכאן אנחנו נעבור לייצוג הבא, הייצוג השלישי והאחרון, שהוא גרף. אז הנה יצרנו לנו כאן בזריזות גרף. לגרף שני צירים, ציר זמן, זה הציר האופקי שלנו, ציר הזמן נמדד בשניות, וציר מקום שנמדד במטרים, ולמעשה כל מה שנותר לנו לעשות זה לקחת את הנקודה הזאת, הנקודה 0.25, ולהציב אותה במקום הנכון בגרף שלנו. אז בזמן 0, מקומה של המסעית היה 25 מטרים. וכך אנחנו יכולים להמשיך הלאה. בזמן חצי שנייה, מקומה היה 34 מטרים. וכך הלאה כל הנקודות. לאחר שהצבנו את כל הנקודות, אנחנו מקבלים כאן המחשה ויזואלית מאוד מאוד נוחה של התנועה. אנחנו יכולים לראות ממש את השינוי במקום לאורך הזמן. אפשר לראות שהשינוי הזה נעשה בקצב יחסית אחיד, אנחנו עוד נתייחס לעניינים כאלה בהמשך. לו המסעית הייתה עוצרת וחוזרת לאחור, כפי שהצעתי קודם, היינו יכולים לראות את הגרף עולה ולאחר מכן יורד. אז זה היתרון של הגרף. החיסרון של הגרף אל מול הטבלה הוא חוסר יכולת לקרוא את המספרים בצורה מדויקת, ולא הייתי רוצה לדעת את ההפרש בין המקום של המסעית ברגע מסוים לבין המקום של המסעית ברגע אחר, דווקא הטבלה הייתה כלי שימושי יותר. אז על מה דיברנו בסרטון הזה? אנחנו פתחנו בניסיון לתאר תנועה בצורה מילולית, וראינו שיש לכך חסרונות. אנחנו לא יכולים לעשות את זה בצורה מדויקת ובצורה ברורה ולהשוות באופן מוצלח בין תנועה אחת לתנועה אחרת. לכן אנחנו לקחנו את הסרטון שהיה לנו כאן קודם ותרגמנו אותו לתרשים עקבות. את תרשים העקבות תרגמנו לטבלה ולאחר מכן לגרף. אין צורך, אם אנחנו רוצים להגיע ישירות לגרף, אין צורך לעבור דרך הטבלה, אפשר לתרגם ישר את תרשים העקבות לגרף. בעצם קיבלנו כאן שלוש הצגות שונות של אותו מידע, כלומר אין הבדל במידע שמוצג, בין המידע שמוצג כאן לבין המידע שמוצג כאן או כאן, אלא צורות אחרות להציג אותו בעצם, מה שמאפשר לנו שימושים שונים בהתאם למה שאנחנו צריכים. עד כאן.